טוב, את הסיפור הבא של עדי גולדשמיט הבאנו כאן לפני כמה חודשים. עדי הוא ילד בן 11, חולה במחלת ניוון שרירים. התרופה שהוא זקוק לה נותרה מחוץ לסל התרופות, $1,000,000 העלות שלה, והשבוע אחרי מאבק משפטי ארוך, זה קרה. זיוה ועדי גולדשמיט איתנו, שלום לכם. היי, ערב טוב. הלאה. לילה טוב. עדי, מה שלומך? אני בסדר גמור. ראינו עכשיו את הקטע שבו אמא ככה מבשרת לך על ההחלטה, והיא קצת הצליחה לעבוד עליך, נכון? קצת. כן, משהו בסגנון. מה? איך זה קרה? יש לי טובה בזה. היא טובה בזה, אמא. טוב. ספר לנו על הרגע הזה שבו אתה שומע מאמא על הבשורה. וואי, זה היה ממש מפתיע. זה היה אחרי שחזרתי מטיול שנתי, וזה בא ממש פתאום. כן. וזיוה, יש כאן בעצם הרבה יותר מניצחון משפטי, נכון? התרופה הזו היא בעצם תקווה גדולה לעדי. כן, כן. לעדי ולא רק. אני, ככל שאני חושבת על זה יותר, אני מעכלת כמה זה גדול, תקדימי ומטורף לעדי ולכל שאר הילדים שחולים. עדי, אז ספר לנו על החודשים שעברו עליך מאז שוועדת סל התרופות החליטה לא לכלול את התרופה שלך בסל, ועד באמת ההחלטה הזו של בית המשפט השבוע. וואי, באותו יום ששמעתי שזה לא עבד, אז הייתי ממש מבואס. אבל המשכנו להילחם, והצלחנו בסוף. זיוה, ואיך נראו החודשים האלה מנקודת המבט שלך? טירוף, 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 טירוף. זה פשוט מאבק אחרי מאבק, וללכת לכנסת ולבקש תרומות מאנשים, שזה הדבר הכי קשה שנאלצתי לעשות בחיים שלי. ולחשוף את כולנו. כן. ולדאוג, זה המון המון לילות בלי שינה. ו... אנחנו כל כך מאושרים עכשיו, באמת שנורא קשה להקל את זה. כאילו זה טוב, זה חיובי, אבל אני עדיין חוששת, בטח יהיה ערעור, אני לא יודעת מה, ואתה יודע, כזה עוד לא לגמרי מרשה לעצמי לנוח. כלומר, את אומרת שבמקביל למאבק המשפטי הזה שאתם מנהלים, אתם עד עכשיו בעצם ניסיתם כל הזמן לגייס תרומות כדי לאפשר לעדי לקבל את התרופה הזאת עד עכשיו, נכון? כן, המאבק המשפטי, כל התהליך מול קופת החולים התחיל בעצם בינואר, שנה שעברה. אז מעל לשנה שאנחנו מנהלים את המאבק הזה, היה לנו את המאבק הזה, היה לנו מאבק מול חברת הביטוח, הכל, לצערי הרב, הכל במדינה הזאת במאבקים. וואו. והכל לוקח זמן, וזמן זה משהו שלא היה לנו. לכן בחרנו לגייס תרומות במקביל, כדי שעדי יתחיל לקבל את התרופה, ובאמת הוא כבר מקבל אותה. כבר 22 שבועות. עדי, וספר לנו מה התרופה הזאת עשתה, מה כבר הצליחה להשפיע עליך באיזשהו אופן, אתה מרגיש יותר טוב? באמת, התרופה הזאת אמורה לגרום לי להישאר במצב שאני ושזה לא יתדרדר, ובינתיים זה עושה עבודה ממש טובה. זיוה, וצריך לומר שבמקביל יש כמובן עוד ילדים שחולים במחלה ולא זוכים לתרופה הזאת, וגם עליהם אתם חושבים במאבק הזה שלכם. נכון, נכון. ולכן אני הולכת לכנסת. ולכן אנחנו מנסים להכניס את התרופה לסל. כן. אנחנו באמת מנסים לעשות יחד עם עמותת צעדים קטנים, כל מה שרק אפשר, כדי לעזור לכל המשפחות. ספציפית לאלה שצריכים לקבל את התרופה כרגע, כי זמן זה המשאב הכי יקר שלנו פה. כן. והזמן טס במהירות מטורפת. והילדים האלה, ככל שהזמן עובר, המצב שלהם יידרדר. ולכן חשוב שכל אחד ואחד מהם יקבל כמה שיותר מהר את התרופה. טוב, זיוה ועדי גולדשמיט, הרבה בריאות ותודה רבה לכם. תודה רבה לכם. תודה. טוב, רק נציין שאת המאבק הזה של עדי, של משפחת גולדשמיט, ליווה עורך דין גלעד רוגל מעמותת קרן דולב לצדק רפואי. הם מטפלים במקרים מהסוג הזה, הכל בהתנדבות מלאה. כל הכבוד להם.